Immer nach nach dem Dalu, mach ich Shem, Teshvat, Tovshin Chuf Alef, Yekere, Hana, Hanerats, Hanerats, Vahanuim, Shule, Vahayim, Vahotim, Yoitzim, Shikas, Chol, Wemes, Ichrachti, Yoitzim, Ich Toiv, Divra, Yemes, Eile, Gam, Achnish, Eskoichi, Mahedi, Mulei, Tanav, Shecho, Aba ba ba tabit akhre khoklo tilo kayesh lo ni amil smoykh tilo kayesh vi yesh lo ni vadoy raze kay khoshla betne shoy velo yidaye ba yoy mashi shish shivo yim ay mishte hoy gam kein smekhim hoy mis gage me khlok khim khan esoy se betne shoy velo yidaye vi hinay bo yom hi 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 hinen hinayni yene bo si yas khamal khasne vni shkoy sam yom lwem atem Sfirim, shani balamim biyudai, ain any balamim klol al yudai, rak bemes yeshli koyach biyudai, rak shiyein ani mishtamesh, ima koyach shi biyudai vizeu oylam, ki ani suri chesa koyach, liye yeyin yanachem, yeshli askuma al zeh, min amifse shemaim, findus vasarik in shloss, findus vasarik in shloss, ki yesh maase, ki pamachas chushak melech echon, bevas malko vishtadu, btach bilo yse tofso, ad shi otso, biyudai et vavavavavaso, pamachas chulam oil yoyse amelech, shi yamdu lav yagay soy, vekitz mnichnas achaloy meliboy, vekara vavavalech, halpoy se achaloy mois, ifasri loy kipshitoy, shiz kayem achaloyem, כפשיטוי שיטה רגוי סוי ולא יוכל המלך לסיס עצם לנפשוי מלא סוי סלו ירוי גוי סוד סבב אבבר לא ישלחו מיל פונב זכור אלוי אוי כי איש אחר יקחנב זכור אלוי מיועד כי השתד לאחרי כל כך יאל תתובוי לידי אחר וגם אם ישלחו ותובוי ותובה לידי אחר, את ובבד יוכל להסקיים, החלום שהיתה רגסוי, ויחד שהיא אצל אחר, יחזיקנו אצלו, היא מסיורי, מחמס החלום, ולא יודע המלך מה לעשות לו, בין כך נזכר כאילו הוא אהבו שלו, אבל אצלו כסוס כסוס, מחמס החלום, ובכל פעם נזכר כאילו יוסף ויוסף, חן גם היא, נזכר כאילו גם כן, הוא אהב גם כן, הוא אהבו אצלו, בכל פעם יוסף ויוסף, עד שנעשו אצלו, סינו לו, ויבבחו מפונו, ושולח המלך אחרי לבקשו, יבואי וגידי לו, שהיא נמצאת אצל המפסל שמיים, כי יש מפסל שמיים שם הם אסור לחיים מוזי לפני מזי, חילון של מים, וגם הקרקע שהולכינו לאו, שם בתוך המפסל היא גם כן של מים, וכן יש שם אילו נוסיפי דויס הכוי של מים, ויופי המפסל, וגודל החידש של זה המפסל, אי אפשר לספק, בוודאי היא חידש נפלא מיועד, מיחד שהיא מפסל של מים. ולכן נויס בתוך זה המפסו, אי אפשר כי היא יענית בו במים. אוי משיך נויס בו, אם יחד שהיא קילו של מים. יסבאבס מלכו, הנאל כשבוכו בוסו עד אוי סוי המפסו. אוי סוי לכו שם סוביב אוי סוי המפסו של מים. יולך המלך וחילו לצפסו, כשרועס זוי סבאס מלכו. ישבו עצמו שטוריס לתוך המפסו. כי היא רוצה יוסף לטבוע במים משית בסויס המלך ותהיה אצלו וגם אילי אף על פי כן תינוצה ותיכה לכנוס את תיכה מפסה של מים הנעל כשראו המלך כך שהיא בורחת על המים ומומיחה שהיא קיין על כן ציבו לירוי סויסו ועם תומס תומס והוא יוידי נויסו והגיע אליה כלו אסור מיני חיצים שמשיכים באסור הסמים והיא בוכה לתיכה מפסה ונכנסו לתיכה ויעברו דרך האשורים של החומר של מים יעברו ונכנסו לתוך כלו אסור החיים מוי של המפסה של מים עד שבוסו לפנים ונפלו שם ונשאר החלושיס ואני היי ואני רויפה יויסו ואני היי רויפה יויסו ואני רויפה יויסו ואני רויפה יויסו אני זה שהיא ולא ידע מנה ואני יוכל לכלויס לתוי לכנויס לתוך כלו אסור החיים מוי ואני יוכל לחזור ונמשוך ממנה אני מנבס מלכו הנאו כלו אסור מיני חיצים ואני ידעי הכל ואסור מיני דפיקין על ידעי ואסור אצבויס כי בכל אצבו ויצבו מאסור אצבויס יוידין דויפק אחד מייחד מייד מיני דפיקין ואני יוכל לרפסויסו על ידעי כל ואסור מיני נגינו ויאל כן
אני יהיר אופי אייסון, אם שיש לי כוח כזה ביודי, ואת אני נעשה לכם, זו איס במתונו, ונעשה שם שמחו גדולו, חברה בו מיועד, ומרה בן יזל, אני לא ידעתי שם עניין אחר, כי אם זו איס המסה של השיר ובטנס, הוי גם כן חידיש גודו מיועד, כי זו איס המסה חידיש נפלו ונועדו מיועד, כי זו איס המסה חידיש נפלו ונועדו מיועד. Omamarani, Rabinus and Zasa, the masses in that long me color and lumos. A half a peak, and yes, Luni the shits. A half a sin the vacish boys at a musi mash, Nicholim soil, Gashi Vanti midwood of. Bill, hey, yen, yen, Gabas Melech, Beginners Nafshis, you through I, Shanik Race Bas Melech, Beginners Cook with the Bas Melech, Penny Mort, Fusa Melech, the Hayates Haru, Beginners Melech, Zuka, Nichasil. ורוע בחלוים שתהגאי, כי ביעצמי רואי אהי מייבין, שסויב כל סויב יסגברין, ישמוס ישראל אולוב יהגאי, ויעבירי מנו אלום, ובחין הספי אסריך את הימה ומנורץ, וחושב עליהם מחשוב ועצמל אסלו, ועדי זה נסקל כלו, הוא אהבו שביניהם, יבוכם מלפונה וענק, יצרו, אפילי כשנפש הישראלי גבי יישו תחתו, מחמו שרואי שבסויב תסגברו לו וחילי, עדי זה הימה תחילך שמחשוב ועצל נפש, מלאס לו ועידי זה נסקלקלו אהבו שבניהם כי בתחילו יקסוס אהבו קסוס אהבו וסקשיס בין הנפש הישראלי ואני יצא הורו כי מיועצים גליסו שנכבשו ביהודוי שוכחו מהלוסו עד שיהיו לו קסוס אהבו וסחה בסימוי אבל מחמס שהנפש רעשו והבינו שיחוי שמחשובו אצלו ורוצה לחלו אצלו גם נכנס לשולו הם הידי זה ימתחילו נזכר בקנקדו ולחשוב איך להימולד ממנו וכילי המספלל הוא לב תומד מעטי כיסו דו ודסה מעט ממאי ברוך שמואל ידגים השבט טוב שכן טוב שכן חוף א' תוותבר יהל ליבי הקר איש המעילה הנערות והנועים שובו לא עם רב מה מועד נפלי סבא זכולי מה מועד מזכיר דברכו אליי מה מועד איך יהיסוני ודברכו אוכי חביבי בירא אויסי שתהיל לוקי דברי בני הניס כבזל אויסים ראשים בלבב כוענועים כל כך המחא עם החא ינן משי ונפש חום יועיל קו כביס להשם שאויסי וחס דו ימחו להצליח אחו אלי הייתי ואחריס חומרי שיסחו חזק ומציק הירי אלי הייתי ואחריס חומרי שיסחו חזק וחזק ומציק הירי שמח עצמך בכל אויס בכל יייס בכל הדרוכים שקיבלני ממקור החוך מוהים בענקינס טוי וויס הם ממש שזכיני לידע מיוהירו אוהירו איס כזה ומה שלא יסעני גוי כי שמחו היא רפי הגדוי לו כל מיני החלואס בפרט עכשיו שיש כבר בו אילום הכוח של הצדיק הבטלי שהוי בלו ידיים שהיא רופי אסבס מלכו שבחינס כלוליס נפשי סיסרוי באסור מן הנגינו שהם כלוליס הסמכו תגל עצמכו בכל יום ימיק מחשב תוכו החורף והחג יויני ויועצם החסן והאישי הוא הנפלו אשר היפלי אדון הנפלו הסימוני ואם כל ישראל בימני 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 אלה ושלח ושולח לוני אסה צדיק ואמס השולי מתכלס השלמס שיהיה בבין שלמי סחר ונוקי מרחית לגמרי שאין בו שם ניד פגם בבם כל שיהיה דבק מן הדק אפילי ככי תסערו שהיא ממשיך עם הגל להחסד החסד חילה החינם שהיה מקמו אלם קודם מתן תוירה שהיידי זה היא מחיה מקיים הוא אילם גם עכשיו וישהו אלם רחוק מן התוירה כמו שיהיה מרחוק חייקם כי מויצאי חייס או יסבורך אפילו במקום עשור חייק מה תוירו עד שכל אורה שבועלים נדחם ונועפי לפונה ועל ידי זה היא מחייק על הפשיטים שבועה אלם אפילו אם עשו אלם וכל הרחייקם המינוחים משוחו יצחתי יום הצדיק בי עצמוי בכינס החסד הנהל המנהל הצדיק בי עצמוי בכינס החסד הנהל המנהל שיוכל יחי עשו לקיים וואי אלם תלמיד אפילו יסו רחוקים יויסה ותכליסו ריחיק דרישה שולוים יהבו וגגיים אמרתי כסודו ודסה אוי מכתב מבן בו בך השם ידע לצפת טוב שנחוף אלף תבר יקי יקרס ליבי שזוכל לראות סעם ביין אמיתס נקירס ומס אשרי לא ישולם רב הוי גבלת
men schlaft, bis wenn noch wird men schlafen. Gewad, men schlaft. Oi, men schlaft, bis wenn noch wird men schlafen. Oi, gewad, men schlaft. Oi, gewad, men schlaft. Bis wenn noch wird man schlafen, hu oila mi scheini, man muss sein nicht an neun, sich in das Chasik, wenn es so ist, wie ich es sieben teuwein. Bis Chasik ist gut, doil, weg schon ist utzim. Lacht der Weise teuf, komm asch nicht al matoi habe, getan goil am nacken, bi aspe, ise chelik me garin, wap pische bugam, dik moche bugam, nie, masen jem, kmoche jem, manasse, imo nik masche nasso, manasso, imo nik masche nasso, vachoisim leini mo oid bachol joim, la happy leini le gam, hrei le chas vishuloim, fa pichein, maam rabim la yish, tefi esan ikirois teuvois, שזו חיני לך טויב, זה הצל אויבה, כי הכל גונז וצופים, גונז ויצופים, כי הכל גונז וצופים, וצופים, חוסים ממשימול, אצל הצדיק הראש בייס הוא אמיתי, וכל אחד גודו יש לו ניצק בו, שיסה בך הכל לצויב, הוא הידי סגל יסיעה מהחכמו, של הצדיק המכניס בליבני, תיאס ומניעת דושו, ומגל האויר אלה כיסו יסבורך, ובני זל היזה ואז הוא ריסיירו, וכמה לשוי נויס, שאחריך הוא למסע עצמוי בכל הכוי חויס ליאויס אך שמח תומן אין יסגר בעצמם ביוסי ושמחו כל כך עד שיחת ועשה יוגם ואנוכו שם כל אמור השחוי רביו עצמי שיחת ועשם יחת ניסיים לתוך השמחו בעל כוי חום עד שיהפוך יוגם ואנוכו לשמחו כי דייקו הידי מה שבאלדו ומחתס בלי ביוגם ואנוכו אמור השחוי הירו הידי זה דייקו יהיה שמח מוען כי יום בלי בוי אף פי שאני רוחוי כל כך משם יסבורך אף פי חיין אני מזהר ישראל אלה ולא יוסעני גוי ואני זוכר לפעמים לעשות איזה נקידוס טויבוס ואיזה מצווה גייס הדבורים טויבים ועד רב הזה איקר סמכוסי שמניחה כמו אני יסקי גם כי לעשות איזה מצווה שכל ישראל מקיימין אם מישהו מסגב אל עשה עצמו יד שבו לסמכו גוזוס עד שמהפך כל היוגוי ואנוכו לסמכו הידו וגודו מיועד אם מזה נעשה ששים גדולים מיועד מיועד למעלה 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 ובכל הוא לא מויס טוב דיאג על עצמו לפעמים ונגן איזה נגידם שסמכו יח יש נשמח עשה עצמו כי איקר יסקו יש לשם יסבורך בפרט יסקו יסור החויקם הצליחים לושב ירק הידי וכינס עשו למנה נגידו שבכינס כלו ניס לסמכו כניס כדיין כמים דבר בן יזל ומאסה נרוע ונפלוע שלו נשמע כזויס ממו יסוי לא מהמסה נרוע הוא האחרונה של השיעי ובטלס שם מהמסה של משיש ממש יספוע הבטלס שוי בלו ידיים נגד כל אחד שיספוע מהכוח שיהיה ושלו ביודו ובסוי בבואה שהבטלס יספוע כנגד קילון כי קילון אף על פי שיהיו גדולים במעלו מפלגס מיוד מיוד ויהיו לכל אחד ויחד כוח נפלו ונבו בו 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 ירו ביודו מה שלו נמסו כזויס אפילו לך בדורו כי אם נחידי גדולי צדיקם נפלויים שאוי חידישם ייחודם חידישם ייחודם שאוי חידישם ייחודם חמם חמד אוי רויס כגון שייך לספוע שיוכל להוציא החיץ מיודה ופילי לאחר שזוקי אס החיץ לאחר שקי החיץ תויך מי שנזרק לו יחיץ מישהו מקוזויס אוי נאחר לתו יייך אני אחר שיגיע אני אחר שיגיע החיץ לתויך מי שנזרק לו יחיץ מישהו מקוזויס מישהו מהצירי סייפי אוי סייס כוואלה, הנה נחיץ מרמז על כל הפגומים, שלא אבוי נשם, כחיץ מה נזרוקים מפויגמים, מייד, בנפש הישראלים וחלודם ויהודם על כל ובוי, יהיה נפגם, שיועסה, ומפרט גם בברס, יזורק חיץ, ממש לנפשוי, מבחינה שיום ינם סני זל כל זה, שאינו יורק כחיץ וחילה, והנה בבד הזה שיספוע, שיוכל לך זוהר, אין לי המשיך, החיץ עם נחש שישיגי, והגין את איך הנזרק בוי, בבד הוי צריך נפלו, ונוירו בו וחידש נפלו שלא נמצא דגמוס וחמוד אוירו אף פי כן אוי נחשב כלוי נגד זה הבט נשוי בלא ידיים כי זה בלא ידיים שאולי תקף איזה מן חיצים מה אתה יוכל להוציא אני איזה וגם הבריסת יוכל לתקן כי יש כמה וכמה בחינויס בפגם הבריגיס אף אלופים וריבי רבובויס כי בבד אלוי כל הפגומים והחתום שווים השיבוי מן פלויני כלום שזה החלק בפגם הבריס שבחינס מן חץ פלויני יוכל יחסר
in the hamshich lachi yitzel atakin unav yom hazeh shavlo yidam adayin ein chuyu cholera boyis esaba hasmalko shabichin is klulis nafsho is yisrael meyach shayin atu yuch lohitzi ki yim miyin chayitz achad yani shen yuchoyil atakin ki yim gam abris achad yudiyah aval adayin yash chitzim ruim keili shem gumim gdoilim kuayli shkami yani yuch lohitziyom and atakim av hazeh shavlo yidam yisweim soif שיוכל יוצא כל הווסורים מן היחיצים שבועם כלילים כל מיני חתויהם כל מיני פגם אבם אברי שבועי להם כל החתויהם והבונס והפשויהם גדולים מיון ועוד מיון כמו לא לצלמון הכוי כאשר לכוי אני יוכל לחסוי אני המשיך אלי יוצא לצעקן הכוי יוכל לחזוי אלי ימשיך אני יוצא לצעקן הכוי כי יוכל לכנוס את הכל הרסולים מן החוי מויץ שמיים ששום מנח זה בס מלכו שנופל חלושס זה כמה וכמה מי הישונים יוכל לכנוס לשום ידע אלי יוצא כל הרסולים מן החיצים ידע כל הרסולים מן הנפיקים ידע לרפוס או ידע כל הרסולים מן הנגינו שם כלו ניס השמחו שיקי כל הרפיוס בגש מספרוך ניס יד ידע שמחו שבחינס יד מן הנגינו כיד מן הנגינו מכאן כלו אסולה מן הדפיקן שם חיי יסודם חול חלס חול רפי יויס תלים בוהם ביו אסולה מן הדפיקן וכי יסו אסולה מן הדפיקן יד ידע יסמחו שבחינס אסולה מן הנגינו כן הסמחו ידו וגודוי מיועד אצליח נחס וכסע עצמוי ושמחו תומן בכל הכי חייס כי יגן אפי יויס הנפש והגב בחינס אפי יסבס מלכו וכי יקרי וחביבי נפשי לבו ובאמס אני ידע במזוך הנה נשמוע נפלו אייס נוירו אייס כואי לי דוירי שלום אי בשמחו ויהבו וגגעים אמרתי גווי מידע למשמור מספלטו מידע שלום אי דוירי שולם לכל הניב ומילוב המקשיבים לכלו יסרו הדוי ודשא נח נחמו מיומן נח נחמו נחמו מיומן נח נחמו נחמן מיומן נבא נבח נחמו מכתם ממזעי בוריך השם חוף שבבה טוב שנחוף אלף טוב שנחוף אלף תהווה הריון נפשי וליבי המשויטת בכל השיעורים לחפש לבקש את כל השיר והניגן הנוער רובו של הצדיק אס כהל השיר והניגן הנוער של הצדיק של יהודה יקרח יס והקיים של כל ישראל אשרי חלקוי שולם רב מרוי והבה זכויים ובלילו לא יש כוחךו נספל אל השלום חו וטוי וזכו אבא ועל ידי השולוים ויהו אהבו מסבד אין אחד עם חברוי אם אסבירין זה לזה התכליס הוא אמיתי אם אמשיך אין הסוגו יש אלוקייס ליעקי ולידע אסא בוי די יספורך עד שיהיה ידי זה נסבט אל דס המינים שאומרים מיינו אלו מלואך שולים בו ושולים בו על ידי אמס וכתיגן ועדין הוא אמס יהיה ידי הצדיק הוא אמס שהיא מכינס עצם נקידס הוא אמס שבישראל אבא בך שקר הסגר וכל כך עד שהכניס הבא דובר אם ביביו גדוי לו בן ישראל עד שנעשה הוא אמס אדורים אדורים וכלך רואי מי שאצלו יהיו אמס ויקים בו אלו מרושים עם מנהיגים של שקר מכינס נביא היה שקר ים חויל כמעל נקידס הוא אמס ורואי צמני אסתיר אלא הלים אויסו לגמרי אם זה עיקר ריחס הגוליס אם זה עיקר ריחס הגוליס ועליהם נמס סורכו סוירריים סורכו סוירריים וחברי גנובים וחילי כי הם עיקר הגנובים שגונבים דס ההומוין אם אסתירין אוי נקידס הוא אמס כל כך עד שאי אפשר להמויר עליה אוי אבא בת שאי אפשר לעמוד עליהם אבל אף פי כן ואת אמור עד יוי לא מה שם כי ניצא יצא אחד מקדיש עשו אמס
של הצדיקו אמס, עם מקדיש עשוי, תרוסוי ומיטיס, שמאיר עם מסנוצץ, ולב איש הישראלי יחובץ באמס, עם התדעתוי, אלבובוי אל הוא אמס נעמיצוי, ויאניצויץ, ויאניצויץ הזה, היסוי ליפי מחלה, כל השקורים והתו, ויאתו אוס. In my soul, I feel my heart all ashkurim v'haha te'u oyes. Shiluhem mechayitz muevem. His fast emes tikan uad v'kish te'kuei. Ikra shulam yilecha b'shnei hafuchim. Ech she'at roya shnei anushim. Shem shnei hafuchim mamesh atoima. Shiyef shalasa shulam minayim. Ki adra b'zei. Ikra shulam yisa shulam. Nishtad shiye shulam b'in shnei hafuchim. V'nizkoiz de shulam hi. Al yedei atzadik. Hameyru emes v'leif kol echorim. Ma b'shulam b'oilom. Gam oise shulam b'in yisruel. Aviyem sheba shumayim. Imahoyi ben gur. ואלוהים בכל החברים חייסים בכל כוחם ליטוים ציף דבש נועם החכמו של הצדיק החוכם הוא אמיתי עוד ציף דבש נועם החכמו של הצדיק החוכם הוא אמיתי החויף בירויס אם היו נויס חדושויס מה היו נויס החכמו שאינם פה עסקים הנועבים שמן הפסמו בכל מיני ריחוס טובים יקורים ונפלויים שמתארים עם ענקים מכל הלכליכים והטויי בויס מכל התימוי שבו העולם אז הם בוודאי היו נעשה שוליים נפלו אז הם בוודאי היו נעשה שוליים נפלו ויהבו בו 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 ויחדיס גודוי ביניהם המתיק הכושי לכו וכישרא יהבו הבא המתיק הכושי לכו וכישרא יהבו בל ימות לאילום סוידוי ודסה אוי מכתו ממחס ברוך השם חוב גימו שווה ובת טוב של חוף א' טבריה ידידיס ליבי בעל שכל בוהר יושר וזה יושר וזך נבחון אל אבוריין הוא אמס הוא אמיתי הפוידה מכל הצורויס בעל הישי אויס יושי האויס חו שתברח מכל מה שאויבר ולכו ליצרי כמה הפך הכוי לטויבו הוא איגור אויס, הוא איגר אויס שלוני, ימין פי אויס יקור אויס. הוא איגר אויס שלוני, ימין פי אויס יקור אויס. הוא איגר אויס שלוני, ימין פי אויס יקור אויס. הוא איגר אויס שלוני, ימין פי אויס יקור אויס. כמיים חיים נויזלים, ממיין החכמו. של הבית נאוי ושיעזו כאן שימאס קיינים שומעני זוגי מייד ואני תינוק ויוניק וגם אבחילי אשר הנה פי הסיינים וחייני לדוי דוי הנה אי נחו הנה אי נחו וישמח לי ביחו הנה אי נחו וישמח לי בכו ורואי לכו לסי סלב לקבל מזר המוזים נפלויים יובים בי לא עשה שבם, יגדילו סוי עד אין חייקה, שדרך משם יסבוך לחוב יולי, ובבד לא יעזב אוי זכו לי אוילום, ואיך שיהיה, איך שיהיה, יהיה אחרי זכו לצויבו. רק חזק מהמאבץ להובים פעילו יש השם הגדילו סייד אין חייקה שעדיין רך מהשם יסבורך ולחוב יולי ולחוב יולי ולחוב יולי בבד אלו יזל לא יעזבו יזכו לי אוילום יאיך שיהיה איך שיהיה יהיה אחרי יזכו לצויבו רק חזק ומעצמיו יסגר בבכל אויז לשמח נפשך תומן בכל איז ולהפך כל מיני מרירס דמרירס וכל מיני יוגוי ואנוכו וסוסוי ושמחו כמו הויני אויסים אם במריריס ויוגוי ואנוכו
Cause I saw your name and snagged him. I like the white eyes cause I see my car and I got your name. And God, I was signing on that sack. Gaz was shulam, gaz was shulam. Why you never think was signing the gamble? I'm a little. I the SBI stick with Tyvo. When I flew the call out, though, you know. It's gamble, gamble, the gamble, gamble, the gamble, gamble, ye, yeah, take the toy, the bliss of fake, the gamble, gamble, ye, yeah, take the toy, the bliss of fake, Kavala Shem, yoh, shalach, a closet, sikhin, who rabbi, a good eye, be your sec, Lilis Kois, lasu, guys. Elokis, im ich kure vats mal kutn ba mal lo da shein oi moil loi shein oi moil loi ken ich hol da vas khlo yae nafsho yu wa nafsho yu vats mim ki ay no yu khol da pois khlo yae nafsho vats mim af gam kal kloi habe im kosh ken ich ze kutn ba mal ho hi bal mach loi kes ve khol ek al tsadik u em sa gudo hoil ba mal Miflehages miyoin shihi you get call you mav the arm sheikh asugas vidya sele kisa yis burach bedruchegim nefluim besichli yis amikim venifluim nahayruim besichli yis amikim venifluim naruim bahatzimim When it's go home, me, that I should be going to Koycho, the Kachmusa Hurama. You can act in the Sugas Vidia, so like he saw you spurra, a feeling of a hollow, a Koykim yard. Eve, yeah, it's him, Koycho. He should act a bruch, a swoon him, no ruin. I swoon him, no ruin, Kuele, these galas, Hidishim, Hadushin, Kuele. But Tamir, me, Kurem, Shimam, Shinchim, hey, Uras, Tato, Akdosh, and the Doyrois. Zakut, Mamalash, any day, Shim, Derech, when the sea, the Shvil. We am Shukas, a Sugas. Gaisel kis blu oilem ki gam ba atmo ya dai lo hit khni yasik shima sug kalo ekh shi hi khale kan tsani kuze betari kuze is fiala nu shvu is kim is fu de vak do shim shi al yu da mi khalem na rapos kam khale ha gud bi yise va dani yise ka kha is tal ki soy vi af shi khni yu el as sug gaisel kis gam yu de khay kim ya khale bi yise ay de is fu de tsami de va yikure ze khale kalay me vare him kalkel habem yoid ya mi mail of this rakh ni his rakh ik mit kol khaim kuwele yes man igim shni krim shem rabbe be bada yaina mit kholim ni yani ge fir ye sats man mit kol shkena khaydim ki afa pi khayn hem noyt nim ge didel di ats man fer oyt vi macha hayis nasis yani ge waylam so ich gele khali rois shlo yas mi khoy so am shlo li tsayn u am shim tsay kef wois kem atsman einam khayuvin kol kach yeslom yetzar gudoyl yani guayla mach elian nois nin uem take if yois vin smuchim al yudom shiyine kruem mishem rabbi em sidin asidim ni tain dem khaj boyn bezas man em nim se shitze achon is nas is ne shem shmaim a kena shavuse ni daif Achais nasis el yivrach mera kuvo yed Viaha his nasis betach li suemes Im hoi ludam yish vadas hoi yoroi yish kol inine hu hoi lama ze Hakoish di yis vyevel Im ifron atava shel kuvo yed I man higis li yoiz me fi yisom I man higis li yoiz me fi yisom Lin soy al pnei amdino Hakoi level irin isliach Pishtis gut oi beyemes Hore chuim ya choyl kim ala tzadik Hem chayem kriyem meisim ken luem riachayim dik dishu Shenim shukhrag ay da tzadik uemes Ike shem tamad chucham irag mi shem koyrev riachucham ya tzadik uemes Mi yir hirag mi shem koyrev riachucham ya tzadik uemes Ki ha-shem ze nikru tamin chucham, shi tamin shel chucham, shi ha tzadik uemes, el hippich ha-muretz nikru, mi shloishim eish tamin chucham, kmo sh'omir abisen yizal, ki kish
einoy mit toyer av li khucham el yat sadik wem si bkhlala ma uret kein loy koykh le kabel khakhmu shi hi yasug es le kisa fidim hi lamdon le khucham va fidim yesh le masim toyvim ki la takhlis ani tskhi shi yasug es le kis yesh le voy ki ma ide yat sadik wem va tamida va tamida tamida bkhilay ama va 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 tamida va samida samida bkhilay ותמיד הסמידה וחילי אמרתי גדוי ראש בשלויים מוי אמרתי בדוי תומי ניסוד עובד השכי יס וחמוי לו ליובי אוהב ורחמון עשה אימי פלויס ושמרייני ויבא ובציליני ורחם החורבים ממנהיגים של שקף Sich mir ein Schlein ist gut, ein Wallein, ein Nitalu, ein Zeugen, Kev, ein Nass, mich äußern, mich ein Rebbe. Wenn ich sag, ich mir immer komm, ich sag, ich sag, ich geh, yes. Weil ein Jahr, ich geh, ich mich im Dörr, weil ein Begatsch mir ist, weil ein Verrochen, yes. Gehalt ihr Dörr, es soll zum Abkommen, wie ein Kilkil im Schigoyen, im. בואי לא מלי המפיסום עם ששקע נקרו עם שם רבי סמוכים שלא יקדים כי הם מיד ומיינים יכולים לסי סי צול לנפשו ואינם יוידים ליועצים משפטי אמס יענו גויס ישורויס לואם ביעצמון ויח יחלי יענג אחרם הנעל Jetzt mit dem Test, wo ich schon werde, wenn ich auch dort auf, ich hoffe, alle zu werden, ihr Kind, ich hoffe, ich sehe es, ich sehe, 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 ich